בגודל אני מבקש פשוט מהרב הראשי. אני אסביר, הכל בתמצות, אני אסביר בתמצות, זאת אומרת 3 דקות 4 דקות. גם הרב סטיינברג ביקש להגיד לפחות דבר אחד שאני מפחד להגיד, נכון? ככה בעזרת השם. זה גם את זה. נשמע, מה שאני מבין, זו סוגיה עמוקה, צמצום, זו סוגיה של מקובלים ופילוסופים וכל מיני דברים בעברית שלי, אפילו לא שוטף אפילו אם הבנתי, אבל הסוגיה מתחיל ככה, הסוגיה מתחיל ברמב"ם, רמב"ם בפרק ג' מהלכות תשובה, רמב"ם ידוע, שאומר שאסור, אם מישהו בא ואומר שהקדוש ברוך הוא יש לו גוף או תמונת גוף או כל דבר שיש לנו לאנושית, הרי זה מין. הוא לא מביא מקור לזה, כי אין מקור לזה. יכול להיות שהרמב"ם חשב שזה דבר פשוט, שלקדוש ברוך הוא אין לו גוף, זה דבר פשוט. אפשר לחשוב שיש לו גוף. אז הוא אומר את זה בלי מקור, אין פה כסף משנה שמביא גמרא או שום דבר כזה. זה רק רמב"ם. הרייבד על המקום, כי ידוע מעסיק, הוא אמר גדולים וטובים ממנו האמינו בכך. הרבה גדולים, אני חושב שהפשט גדולים מהרמב"ם, אני לא יודע, יש כל מיני מפורשים פה, גדולים ממנו האמינו בכך, האמינו שהקדוש ברוך הוא יש לו גוף, והרי מה אפשר לסתור את גמרא ומדרש מפורש יד השם, פני השם, כל מיני ציורים, ולא כתוב בתורה שזה דרך משל, אנחנו אומרים שזה משל, אבל אי אפשר רבים וגדולים אומרים בשם הקוז'ניצר מגיד, דבר ידוע מהקוז'ניצר מגיד, הוא אמר שכשהרמב"ם אמר שכל אלה שהאמינו בזה הם מינים, אז יצאו ממש בתור גדול מגן עדן לגהנם. גדולים, צדיקים, כל מיני, כשהרייבד השיג על זה, חזרו למקומם. כך אומרים הקוז'ניצר מגיד. אז שמה מתחיל הסוגיה של פנתאיזם. בעצם פנתאיזם יש מילה בעברית? פנתאיזם. פנתאיזם זה אלוקי הטבע של שפינוזה. אלוקי הטבע של שפינוזה. מלא הארץ כבודו, זאת אומרת שזה בכל דבר, בכל סלע, אפילו מה שאתה אמרת עלי קטן, אפילו מה שאומרים זה פינטלריד, זה אפילו זה שאומרים שהנשמה זה פינטלריד, יש כאילו אם אתה מסתכל בליקוטי תורה שלו, בתניא כתוב שם שהאדם יש לו חלק אלוקי ממעל ממש בתוך הנשמה, זה אש כזה שאף אחד לא יכול לכבות את האש הזה, אז זה בדיוק, אני חושב שנגיע לגרע בעוד שנייה. אבל זה מחלוקת הרמב"ם מי זה הגדולים והטובים ממנו, אז יש אומרים שזה רב אברהם מן ההור, רב שלמה מן ההור. שיעור קוימו, קדמון. כן, בקבלה יש המון על זה. דבר מעניין שאף אחד לא כתב את זה לפני הרמב"ם. זה דבר כל כך פשוט, אנחנו שרים, אני מאמין ביגדל ואדון עולם, אבל אף אחד לא כתב את זה לפני הרמב"ם. למה הרמב"ם כתב על זה? דבר פשוט שהוא חי בזמן של המסע הצלב, מעשה הצלב, 1147 זה היה משהו כזה, מעשה הצלב, זה בדיוק הזמן של הרמב"ם, ומה היה כל הלחץ על היהודים שהרגו, אז אפילו שהרגו יהודים, מה זה היה בעיה? השם יש לו גוף, מה הבעיה שלכם שיש לנו אלוהים שיש לו גוף, מה זה מפריע אותך? אז על זה הרמב"ם חוזר על זה, באיגרת הרמב"ם חוזר על הנקודה הזו שלהשם אין גוף, נקודה, וזה היה מפורש כנגד הישו בנצרות וכל הדברים ששמו גוף, שהשם יכול ללך בשתי רגליים, זה דבר של פילוסופיקלי untenable בשבילנו. אגב, יש לי כבר את הרצפה פה, אני רוצה להגיד ברשות הרב, אני עסקתי הרבה בארצות הברית בגרות. אז אני במונסי הכנסתי בסדר הגירוס לשאול לכל גר
מה את חושבת, מה אתה חושב על ישו הנוצרי? בסוף, קודם התפילה, מוכנים, אז שואלים את השאלה הזו. אני נכנסתי את השאלה בדיוק, תגיד במילים מה אתה חושב על ישו הנוצרי, היה סתם בן אדם, לא היה, הוא איש אלוקים, נביא, קדוש, מה אתה חושב? אתה חושב שהוא בן אדם כמונו או משהו אחר? אני רוצה לדעת משהו במונסי מדברים על ספרינג ואלי, על כל האזור הזה, אפשר להגיד בלי גוזמה 60-70% מהגרים יצאו מהגרים. הם מפחדים להגיד, כן, ברכו, הם מפחדים, אז אמרתי להם תבוא בעוד שנה עבודה, הם לא האמינו שהם לא יכולים, הם מפחדים שיהיה שם lightning, thunder, איזה קולות ופרקים, אז לא, זה דבר, הגוף של ישו זה מאוד חזק. מה קרה? קרה שבתאות, אחרי כמה מאות שנים, קרה שבתאות, שבתאי צבי לקח אותו שיטה, תקרא את המילים של שבתאי צבי, אם אתם רוצים לקרוא, המילים של שבתאי צבי, בדיוק לקח אותו מילים שיש לאדם, יש לצדיק כוח, שזה ממש כוח השם בקרבו, וזה משיח, וזה כל השבתאות. ויש שבתאות עשה חורבן, כי ידוע זה חורבן עולם, בתוך שנה כל השבתאות הלך על כל העולם כולו, פובליטה, בכל מקום. אני לא יודע ברוסיה כל כך, אבל הרבה באירופה, הרבה היה. אז כשבא הבעל התניא, הוא חזר לעניין של חסידות, וכל הנקודה הנפלאה של חסידות של בעל התניא, אני מדבר על בעל התניא, שאדם הוא חלק אלוקי ממעל ממש. אדם הוא חלק אלוקי ממעל ממש, זה בפרק א', והוא מסביר את זה, נפש אלוקית, נפש בהמית, הוא מסביר, אז צדיק, בעל התניא צדיק. אני סיפרתי לרב שיינברגר, מה ששמעתי מהרב סולובייצ'יק בניו יורק, שמעתי פעם שיעור שלו, אז הוא אמר בשיעור, הוא אמר וזה גם בקליפ, הוא אמר שהמסורה שלו היה שהשני צדיקים, הבעל התניא ומי אמרת? רב מקליץ. לא, רב מנחם מנדל מויטבסק. מויטבסק, הגיעו לבית הגר"א, זאת אומרת, הגיע פה לדלת, בבית, והגיע פה לדלת, הסתכל קצת, ואמר לעצמו, זה רב סולובייצ'יק אמר מסורה, הוא אמר מסורה שהגר"א ראו שזה הדוס פונים של הצדיקים האלה, אז הוא סגר את הדלת וברח. כולם יודעים שהוא ברח. אבל זו הסיבה, הוא אמר, איך אני יכול להתווכח עם צדיקים כאלה שאור פניהם כאור השם. זו הסתכלות אחרת, אבל מה שהגר"א מבין, מה שהגר"א הבין, זה ברור לי, בכל החסידות, אז יצא מזה עוד פעם חלילה שבתאות. זה פשוט, ועוד פעם הישו הנוצרי. אתם יודעים שרב צדוק הכהן בראשית רסיסי לילה, גם הקטנה שלו ברסיסי לילה, הוא אומר ככה, הוא אומר, ישו הנוצרי, שבתאי צבי, כולם היו נפשות, ככה הוא אומר, יימח שמם וזכרם, ככה הוא אומר, אבל אלה היו יכולים להיות גדולי עולם, במדרגה הכי גבוה, רק מה שלקחו את הקדושה לעצמם. כך כותב רב צדוק. הם לקחו את הקדושה לעצמם. מה זאת אומרת? לא גייבה. זאת אומרת, כאילו, אני אשם, וזה היה פחד של הגר"א. הדבר שאני אסור לי להגיד, אבל אני זוכר שרב הוטנר, עליו השלום, שהיה לי קשר גדול עם רב הוטנר, רב יצחק הוטנר, היה לו חברוסה כל יום חמישי עם האדמו"ר מחב"ד, עם הלבביץ' רבי. כל יום חמישי ולמדו מהר"ל. זה היה דבר ידוע, והחסידים עמדו שם לראות שהוא נכנס לרבי, הם אהבו את זה, שהוא נכנס ל-770, וגם החיים ברלינרס עמדו שם, זה היה כל חמישי, גם אני הייתי. והיה כזה מעמד שהוא בא, ופעם אחת, זאת אומרת, פעם האחרונה של החברוסה הזו, פעם האחרונה, רב יצחק הוטנר יצא כאילו ברוגז, בכעס. אז שאלו אותו, מה קרה?
אז הוא אמר, הרב הוטנר, צריך להכיר, הוא אמר, ספינוזה, ספינוזה, ספינוזה. המתאיזם. איך הוא אמר? ספינוזה, ספינוזה, ספינוזה. זה לא ראיתי, אבל שמעתי בכולם. אז מה זאת אומרת? מה זה היה ספינוזה? ספינוזה, זאת אומרת, זה הפנתאיזם, זאת אומרת אלוקות היא בתוך שמולא הטבע. כל הארץ כבודוי, זה נשמע כל כך יפה. כל אחד יש לו חלק מאלוקים, זה נשמע יפה, למה לא לעשות שירים על זה? אבל הבעיה, מה שהגר"א אומר, שמעתי מרב הוטנר, מה שהגר"א אומר, בסוף יעבדו את האדמו"ר. בסוף נעשה עבודה לאדמו"ר. הרב הוטנר. ימים יגידו. הימים יגידו. הגיד, לא יגיד, הגיד. ימים יגידו. אז בקיצור, זה הנושא. אחרי זה צריך קורס שם, אני יודע מה, כמה חודשים, אבל אני חושב שזה עצם הדבר. ואנחנו, תלמידי הגר"א, מאמינים שמלא כל הארץ כבודו, פעילותו, שהשכינה פה, הקדושה פה. אבל השם זה השם, שמיים שמיים להשם בארץ נוסן לבני אדם. ככה אנחנו מבינים את הדבר. אז היחס, דבר אחרון אני רוצה להגיד, היחס לרבי, מדברים הרבה על רבי, זה מאוד מרגש. זאת אומרת, איך שרב ברוך בר, שמעתי מגדולים, רב ברוך בר לפני שהוא אמר חידוש שלו, היה תלמיד אומר, בזכות רב חיים, בזכות הרבי. אדמו"ר. בזכות האדמו"ר, נכון. זאת אומרת, אבל בכל זאת, לא רואים את הרבי, אני חושב, איזה נשמה אחרת ממה שיש לנו. זאת אומרת, זה אחד מסמיד ועילוי והכל, ועבד השם וצדיק, אבל שם צדיק יסוד עולם בכוונה, צדיק יסוד עולם פירושו מידס היסוד. מידס היסוד, מה זה מידס היסוד? זה איפה שהשכינה הקדוש ברוך הוא נכנס לעולם, זה מה שיסוד יסוד מלכוס, מזה יבוא משיח, בין כך ובין כך נזכה לראות משיח. האיש הזוכר